שלום לכולם, היום אני כאן עם אריאל, בסרטון איך לא אהבתי איתו? אז טוב, בוא נתחיל. חצי שנה הוא לא מת. אז טוב. או, סוף סוף שי, יש לי רק עירייה אחת. אני מבלבז את כל העיריות עליו, כי איזשהו קמפר הרגתי אותו על גן. מה אתם כולם מתקמפרים כאן? מה זה קמפר בטח? יש כאן איזשהו אדמין. ישר על ההתחלה! אימאלה, זה המשחק הכי גרוע שהיה לי. זה מה אתה עושים? עשיתי שתי קיסטרייק. נכון, מה זה שאתה מת, מישהו הורג אותך, אתה רואה את התמונה שלו, כאילו מה הוא עושה? נו. נכון, כל פעם אתה רואה שהוא מת? נו. הרגנו. נכון, כל פעם מתי שהוא הורג אותך, אתה רואה שהוא מת? נו. אפשר גם שהוא לא ימות. אף פעם לא ראיתי שהוא לא מת. תמיד ראיתי שהוא מת מתי שהוא הרג אותי. הכי כיף שיש לך כמעט אינסוף אנרגיה, אתה יכול לרוץ כמה שאתה רוצה כמעט. אפשר לרוץ כמה שאתה רוצה אם אני לא טועה. זה הכי טוב, כל המשחקים, אתה לא יכול לרוץ. לא, מתתי. פשוט ראיתי שם מישהו ואני לא יכול לראות פה כי הוא יותר מדי רחוק ואני לא כזה טוב. איך אני אבדוק כמה זמן אני אבדוק את הסרטון? Better I should play. לא, אני במפה אחרת. אימאלה, אני רואה את הנאקר! הוא באוויר! פאק, מי? איך הוא מרים לי בעל החלה? הנה, הוא קיבל את זה בקיר. לא עושה צריך רק די מישהו שבא לפלאג שלה. זאת אומרת לקח אותו, אמרו. מדיקית. לא! אנחנו קבוצה טובה, לא משתמשים ב-RPG כמו איזשהו סתומים. כל שנייה מגיעים שום RPG ושמחים, ואנחנו חושבים שאנחנו טובים. פאק. הפסדנו. הרגתי 5 ומתתי 5 פעמים. אני פחות... אני הרגתי 2 ומתתי 7 פעמים. יש כאן אקרים. עוד אני מתתי 5. ואני רק רמה 1 פעם ראשונה שאני משחק... לא, כי אני במפה על אקרים. אופס, אני רמה אחת אקרים. הנה, הרגתי 4.
מה זה, אנחנו עושים עכשיו? מה, לא בדיוק? כמה זמן אני כבר עושה את הסרטון? הייתי צריך לשים סטופר. אבל מה, אני רוסי עכשיו, אני רציתי להיות אמריקאי. מה פתאום? למה אני אראות כמה אמריקאים, מה אני אבכה, מה? אתה לא רוסי? לא, אבל אני ממש אוהב את רוסיה. אני אוהב את אמריקה. קווינס, אבל יש לך כזה, כאילו, שאתה יכולת לקחת פרקות בלי אנשים, סתם לעשות כיף פרקות כזה, לא יודע. ראיתי בסרטונים שעושים בעת פרקות. אז איזה משחק נשחק? גם בשביל הכיף? כן. אבל איך אתה חייק עם חדוש? הנה, זהו. נגמר המשחק. עוד עכשיו? מי נגמר? לא, יש לנו שם חייל. יש לנו מרקאי. סיימנו להיום, היה משחק מאפן, לפי דעתי. וגם לפי דעתי זה די משחק מאפן. לא תדעי כך טוב. ישרתי אותו. להתראות בפרק הבא. להתראות.